זה הולך קבוצות, מקבוצות. בדרך כלל יש תקופה שאת מוטרדת מנושא מסוים, הוא מעסיק אותך והוא כמו פרודות שמתלכדות לגוש. אז נעשה ככה מין קבוצת עבודות. בעבר היו לי איזה 10 שנים שהתעסקתי בפרוות. וכל ביטוי שאת מעלה על הדעת, כל קשר בין חיים ומצבים קיומיים מתקשר לי למצב של שיער, למצב של פרווה, וזה אולי אפשר לראות בווידאו שאולי מצורף. יש שם עבודה אחת לפחות מתקופת הפרוות, אז אפשר לראות שזה בשום פנים ואופן לא סיפור של חיה מסוימת. בתים זה בעצם איזושהי פרויקציה של האני. כל דבר. בצורה מאוד מאוד מכלילה אפשר להגיד שכל דבר הוא ביוגרפיה, כי אם זה אתה, אז כל מה שאתה, גם מה שאתה חושב ומרגיש על אחרים זה אתה, כי שני אנשים יהיו באותו מצב, אחד יחוש אמפתיה למישהו במצב מסוים והשני לא. אז בכל אופן זה אתה. בכל מצב זה אתה. אז את רואה הבית נסחף, או נסחף במים, נסחף ברוח, עולה באש, אז זה גם כן פרויקציה של איזשהו קיום של אני, כלשהו בתוך מצבים כאלה. ואחר כך יש קבוצה של מים, מים עומדים, מפל, מים בשיטפון, מים ממים. סיפרתי לך שהבן שלי היה בשייטת, אז בצחוק כזה הוא אמר פעם שמישהו נורא התלונן שלא מספיק שהם במים הקרים מ3 בבוקר יורד אליהם גם גשם. אותו זה נורא הצחיק, מה יותר טוב? הוא אמר מים מלמעלה ומים מלמטה. אז מים גם כן בכל הצורות שלהם סיפותי, כי אנחנו לא סתם, אחת השאלות הראשונות שתלמידים תמיד היו שואלים אותי כל פעם במחזור חדש, למה השקיעה היא כל כך יפה בטבע, והיא כל כך מעוררת ריחות ושעת נפש שמישהו מנסה לצייר שקיעה. אז קודם כל זה באמת שאלה מי מצייר, כי בשאלה מה הוא תופס. כי השקיעה היא לא רק צבע ורוד, היא שוב, היא איזשהו פסק זמן של העולם, איזה מצב שבו פתאום הכל מעט. חלק מהדברים נפסקים, חלק מהדברים מועטים, הצבעים משתנים, מתחילה לנשוב רוח, הקולות משתתקים. זה מצב מאוד מורכב שמתחבר במקרה גם עם הצבעים והצורות. אבל אנחנו משליכים את כל מה שאנחנו מרגישים עקב כל מה שקורה ביקום באותה שעה על הצבעים והצורות, ואז מישהו חושב שאם הוא יצייר ורוד זה יהיה מספיק. ולכן זה מגוחך, לא בגלל שהשקיעה מגוחכת. אז אותו דבר, כשאנחנו עומדים במצב של ומולנו שיטפון גועש או מפל או זה, אנחנו מיד מחברים את זה למצבים. ופה אני לא רוצה להרחיב, כי כל אחד מרגיש משהו אחר. אז בציור הזה דווקא יש לי לא מים, אלא איזשהו מצב אחר של גרון או תפארת או הוד של הטבע, שאני לוקחת אותו. ואז אני תמיד מוסיפה איזשהו משהו שצריך לשבור את האשליה. שלא כאילו אנחנו באמת עומדים מול הר או מול יער או מול זה, אלא יש משהו שיוצר איזשהו מרחק. יש מישהו שעומד ממול וחווה את זה או רואה את זה, זאת אומרת, זה לא באמת גאון הטבע פה בציור. זה רק איזושהי, בציור זה איזושהי ציטטה ממשהו שקורה בין מישהו שעומד מול זה לבין זה. והרמזים שלי הם הצורות השטותיות האלה שמרחפות בין הצופה לבין ההר. זה גם צורות שטותיות משום ששוב
הטבע באמת הוא לא מפואר, הוא רק טבע. אז הדרך שלי להכניס את זה, זה שגם באמת בטבע הרבה פעמים אנחנו עומדים מול משהו נורא מפואר, פתאום משהו ממש מנצנץ מרחוק. וכשאנחנו מתקרבים זה איזה שבר של זכוכית ולא יותר מזה. או איזשהו משהו של אבק או פסיק של משהו שניסה ברוח, או איזה טיפות שנדבקו לעדשת המצלמה והן יוצרות צורות משל עצמן כשאנחנו מדפיסים את התמונות. אז אני יודעת, אני חושבת שרמזתי מספיק. אוקיי.